אחרי גרמניה, הרצל פונה למי שבאמת מחזיק את המפתח לארץ ישראל, הסולטן העות'מאני עבדול חמיד השני. הוא נוסע לאיסטנבול ומנסה לקבוע פגישה. זה לא פשוט, הסולטן הוא לא בדיוק הטיפוס שמחלק זמן בקלות. אבל הרצל בדרכו המדינית מצליח להשיג פשרה. הוא מציע לסולטן עסקה. היהודים יסייעו לכלכלה הטורקית שכבר אז הייתה על פשיטת רגל, בתמורה לרשות להתיישב בארץ ישראל. הסולטן מקשיב, מעריך את ההצעה, אבל מסרב בנימוס. למה? כי הוא חושש שאם ייתן ליהודים אזור עצמאי, עמים אחרים באימפריה ידרשו את אותו הדבר. למרות הכישלון, הרצל לא יוצא בידיים ריקות. הוא מבין שהשפה של דיפלומטיה היא אינטרסים, לא רק רגשות. מה שמדהים הוא שהוא נשאר ממלכתי. לא העליב, לא ויתר, רק עבר לניסיון הבא. זו תזכורת שכל חזון גדול עובר דרך דלתות שנסגרות לפעמים. וההרצליות האמיתית היא לא החלום עצמו, אלא היכולת להמשיך גם כשהחלום מקבל לא.